שלום ואהוד. ואדוני אלוהינו ישמע ויאבי יהודה ומחוצות ירושלים. מה הם מגזימים, אבל כאילו, הביאו את השבע ברכות עד למסדרון הצרים. שניהם נלחמים, שניהם במילואים כרגע. וואו. ואיזה אנשים באמת מדהימים, כמו שאמרת קודם, הם החליטו פשוט לחזור, למרות הפציעה, למרות שהוא יכל גם לוותר על זה, החליט לחזור, לעלות על המדים ולהמשיך להגן על המולדת. לא רק זה, הוא גם אחרי חתונה, אם הוא עושה שבע ברכות עכשיו. אחרי חתונה, נכון. אז כאילו, הכל קורה בתוך הלחימה. מה זה? זה מזוזות מהלכות לנשק אותם כל היום, מדהים. צריך לומר שתמונה כזו, עם המעבררים בחום של עזה, כן. זה משפיע גם על האויב, כי זו תמונת ניצחון. זה אומר שאנחנו באנו כדי להישאר, יש לזה משמעות מרחיקת לכת. מדהים, יפה, זו תמונת ניצחון, אני אוהבת. שרואים לוחמים, גם כמדומני זה היה בחאן יונס, רואים אותם שם אוכלים על איזה, יושבים על איזה טנדר, ואחד מהם בלי נעלי צבא עם סנדלים כאלה, וזה מחרפן את העזתים. כלומר, מה עכשיו הכובש הציוני הזה יושב לי פה בלי סנדלים, כאילו הם כבר, הם במוד אחר לגמרי. השאלה אם הם רואים את זה. הם רואים את זה, וזה מעורר עדים. ואנחנו יש לנו עם של אריות, לוחמים, באמת גיבורי על, וזה מתחבר למה שהיה פה שרון שרבי, שדיבר על אחדות ומסר של אנחנו לא חייבים להיות אחידים בדעות שלנו, אנחנו יכולים להפגין אחדות לטובת הלוחמים האלה והגיבורים האלה, שחלקם מוסרים את נפשם, ואנחנו צריכים לגלות כולנו. לא החובה שלנו להפגין אחדות עבורם, עבור הגיבורים והגיבורות האלה שנשלחו לקרב להגן על כולנו פשוט.